by himself. משחק לבד לבד. מה אתה עושה? איפה פרפר? איפה פרפר? איפה פרפר? זה פרפר? פרפר. נמאס לך עם הפרפר. אבל אתה יודע מה זה פה? זה חווה. זה חווה, ויש פה הרבה חיות. איזה חיות יש פה? יש תרנגול וברווז. מה עוד יש? בוא נשים את זה על הרצפה. פרה. פעם היו משמיעים קולות, עכשיו לא שומעים אותם. חזיר. היה צריך בטריות חדשות. סוס, כלבלב, טלה, איך עושה טלה? איך עושה חתול? הנה חתול, חתול עושה מיאו, מיאו, מיאו. איך עושה פרה? מו, מו. מי צריך בטריות? איך עושה תרנגול? קוקוריקו, קוקוריקו. איך עושה חזיר? איך עושה ברווז? קוואקוואק. לא ידעתי שזה עובד. רגע, לסגור את הדלת שלא להפריע לדודה. ג'סי. אנטי ג'סי. אוקיי, let's see. So if the ברווז is working, how come? Is the tractor working? It's tractor. Let's see אם החזיר עובד. תרנגול עובד? והנה פרה. הפרה לא משמיע קול. נו. הבת, הסוס. נראה פאפי דוג, כלב, כלבלב. כמו שוקו? כמו שוקו? Love you, you're doing this movement too. איך עושה טלה? או, טלה לא עובד. נראה איך עושה חתול? חתול. כאילו שאתה ביישן, אתה לא ביישן. אתה מוריד את הראש. חבל שהפרה לא עובדת. רק הפרה לא עובדת. מה עוד? הטלה? הטלה והפרה לא עובדים. אור, תגיד לה את הפרח גם. Here.
Happy baby. מחזיק את הרגליים. ביי ביי. Oh my god, this is... לא, אתה לא כל כך מצלם טוב. ביי ביי.